הזוהר הקדוש אומר שרבי שמעון בר יוחאי היה מעין כוח של משה רבנו. משה רבנו, אנחנו גם אומרים בפיוט של רבי שמעון בר יוחאי, סיני סיני לא נגלה, הארי שבחבורה, ממנו תצא תורה, אדוננו בר יוחאי. מה זה סיני סיני לא נגלה? סיני, משה רבנו, סיני, סיני לא נגלה. משה רבנו היה מיונה ורבי שמעון בר יוחאי, יש ביניהם קשר חזק, יש ביניהם קשר של עבותות גדול ביותר. וכמו שאמרנו כמה פעמים, יום שיוצא זין באדר, יוצא ל"ג בעומר. רבי שמעון ומשה רבנו הם קשורים קשר חזק ביותר. ולכן ברוך השם הקהילה הקדושה שלנו שוב הישראל מקדשת וקידשה ספר דברים, שזה מה שמשה רבנו כתב ב-36 יום האחרונים של החיים שלו, זה הצוואה שלו, וגם זוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי. זה אחד קשור בשני, אחד הוא חלק מהשני. הסיני סיני לא נגלה, הארי שבחבורה, ממנו תצא תורה, רבי שמעון בר יוחאי. סיני, משה רבנו, משה רבנו ורבי שמעון בר יוחאי. הפה של משה רבנו והפה של רבי שמעון בר יוחאי, היה ביניהם קשר חזק ביותר, היה ביניהם קשר גדול וקשר של אבותות חזק ביותר. הקשר בין משה רבנו לבין רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה קשר גדול וקשר חזק, וקשר שאפשר לשער ולתאר את הקשר הגדול. אולי אפשר לבאר ולומר יסוד גדול. הגמרא אומרת שרבי שמעון בר יוחאי אומר, אם הייתי במעמד הר סיני, הייתי מבקש מהקדוש ברוך הוא לברוא שתי פיות לאנשים, לא פה אחד. שבפה אחד ידברו דברי תורה, ובפה שני ידברו דברים בטלים, דברים רגילים. אחר כך אמר רבי שמעון בר יוחאי, אני חוזר בי, למה? אם בפה אחד שאפשר לדבר דברי תורה ודברים בטלים מדברים כך, אם יש שתי פיות, אדם כמה ידבר שם גם דברים בטלים וגם דברים לא טובים בשתי הפיות, לכן טוב שהקדוש ברוך הוא ברא פה אחד. אז שואלים המפרשים, מה הפירוש של הדברים שרבי שמעון בר יוחאי אומר? אם הייתי בהר סיני, הייתי מבקש שהקדוש ברוך הוא יברא שתי פיות. למה הר סיני? היה צריך לומר, אם הייתי בבריאת העולם. הר סיני זה הר סיני. מתי הקדוש ברוך הוא ברא את האדם? בבריאת האדם, ביום השישי, מתי שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, אז הקדוש ברוך הוא ברא את האדם. אז מה רבי שמעון אומר, אם הייתי בהר סיני, הייתי מבקש לבנות שתי פיות ולא פה אחד? אם הייתי בבריאת העולם, שם היה צריך לומר, בריאת העולם זה הזמן, אם הייתי בבריאת העולם, לא אם הייתי במעמד הר סיני, מה הקשר מעמד הר סיני לבריאת העולם על שתי פיות, הקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון בבריאת העולם, לא במעמד הר סיני. אז מתרצים על זה, מתרשים ואומרים, יסוד עצום. שמתי שהזוהר הקדוש רבי שמעון התחיל לכתוב את הסודות של הזוהר הקדוש בבראשית ברא אלוקים, את כל מה שקרה עם אדם הראשון בפרשת בראשית. התורה הקדושה מספרת לנו בראשית, הכל מלמעלה, אבל כמה שתתעמק יותר, תבין יותר את הדברים הרגישים שכתובים למטה, ומה היה בדיוק עם אדם הראשון בעץ הדעת, מה היה באדם הראשון בחטא של חווה, בחטא של הנחש, זה לא דברים ברורים. ומתי שרבי שמעון התחיל לגלות ולספר את הסודות ואת הדברים העמוקים ואת הדברים הנסתרים, את עמקי התורה, את רזי התורה, את פנימיות התורה, שהוא התחיל לספר את זה בזוהר, אדם הראשון בא לאדם לרבי שמעון בר יוחאי. ואמר לו רבי שמעון, בבקשה, אל תבייש אותי, אל תבזה אותי, תעצור פה. אל תמשיך לגלות את הסודות, מה היה בבריאת העולם, אל תגיד את זה. זה מבייש אותי. באותו משכן, מתי ששרה אמנו נפטרה, אברהם אבינו התחיל לחפור, לקבור את שרה באדם הראשון, ואמר לאברהם אבינו, אל תקבור פה את שרה, זה מבזה אותנו שאנחנו הבאנו ניתן לעולם. אותו דבר שאדם הראשון, רבי שמעון התחיל לכתוב את הזוהר הקדוש, והתחיל לכתוב את הסודות תורה, מה היה בבראשית, ברא אלוקים, ומה קרה בבראשית, אדם הראשון בא לרבי שמעון בר יוחאי ואמר לו, עצור, אל תגלה מה קרה שמה. אם תגלה מה קרה שם, אתה מוציא את קלוני וחרפתי בעולם. אז לכן רבי שמעון בר יוחאי חיכה ואומר, אם הייתי במתן תורה, שמה היה במתן תורה? אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה עדיינו. במעמד הר סיני עם ישראל הגיע לדרגות נשגבות, לדרגות גבוהות, לדרגות גדולות. במעמד הר סיני עם ישראל הגיע שפסקה זו המתם. במעמד הר סיני הגיענו למצב שהיינו לפני חטא העגל. לפני חטא אדם הראשון שחד מצדת,
אז לכן, אומר רבי שמעון, הוא לא רוצה להגיד אם הייתי במעמד בבריאת העולם, כי בבריאת העולם כבר אדם הראשון ביקש ממנו, אל תזכיר לי את זה, זה מבזה אותי. לכן מה הוא אומר? אם הייתי במעמד הר סיני, הייתי מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תבנה שתי פיות. ואחרי זה חוזר פה רבי שמעון. אחרי זה רבי שמעון בר יוחאי אומר, לא, פה אחד מספיק. אבל רבי שמעון בר יוחאי, המעלה שלו הייתה מעלה כל כך גדולה, עד שרבותינו הקדושים שמים אותו, לא בדרגה של משה, אבל בדרגה גבוהה ביותר, משה רבנו הוריד לנו את התורה שבכתב, רבי עקיבא, התורה שבעל פה, רבי שמעון בר יוחאי, תורת הסוד, תורת הקבלה, זה הכוח של רבי שמעון בר יוחאי. הכוח של רבי שמעון בר יוחאי היה כוח גדול, כוח שאי אפשר לשער ולתאר את המעלה ואת הגדולה ואת הדרך הגדולה והגבוהה ביותר שהיה המעלה של רבי שמעון בר יוחאי.